הפוגה מתמזגים בחימה. البار بدل معود تتخدينا بلعبانا وصيفه في السفر عدابو في المار تيستر الهموم يا ماما وباخا شلبا باخا فا الاخ يوم الاخ ليلة وباخا طوفا وباخا تشوفا اكون اكتفخ فلا ג'וש פרץ וצילי מרקש, הלהקה הנפלאה שמאחוריו. הרבה הזמנות לחינם ממלאות עכשיו את הטלפון שלך, ויש לי רק דבר אחד להגיד לך. אלה, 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 רני אדל רשוב, איש הכל חנין. מקווה שבא מבטא אשכנזי שלי זה הובן, אבל היום אשכנזים משחקים מרוקאים, ומרוקאים קצת אשכנזים, אבל הכל בסדר. המוזיקה זה שפה אחת. שלומי. אני אגיד לך, דווקא בתור מרוקאי, רציתי שזה יישמע יותר אותנטי, יותר מרוקאי, כאילו, אתה יודע, פעם שעברה שרת באנגלית, ואמרו לך, מבטא, מה מבטא, מה שאני התנגדתי, זה לא מתרומם כל כך משלב לשלב, מה שקרה לנו בעונות הקודמות, שמתמודדים את יד כל שלב עלו ועלו ו... אבל עדיין אני שלך, אתה יודע, אני מאוד מעריץ אותך. שלך גם, באמת. תודה על הכל, תודה, אני ממש מעריך את זה. אבי, בענייני מבטאים, חזרנו אליך. הביצוע היה כמו מופלטה, שטוח ומתוק, מתוק, מתוק. סתם. שמע, ג'וש, אני מרגיש שאתה טיפה נעלב ממני, יש לך טיפה הילבות. יש לך ממני איזה פגיעות. אין לך מה, אנחנו לא באותו הסטייל, זה בסדר גמור. כן, לא, זה בסדר. באמת, אני מגיע מעולם אחר לגמרי. אתה חושב שהיום זה היה טוב? היום זה היה, זה היה בסדר. יחסית לביצוע הקודם. ביחס כאילו לביצוע הקודם. כן. אז למה אתה לא אומר את זה? יותר טוב. תגיד, מילה קטנה, מה יש? תגיד לי מילה טובה, אביב. מילה קטנה. יותר מילה, קבל חיבוק. וואו, וואו. אני זכיר. תודה רבה לכם, באמת, אני מעריך כל ביקורת, באמת. אני רגיש מדי. אני יודע, אני יודע. סליחה שאתה נפגע כאלה. זה בסדר, הייתי צריך את זה. כן? סבבה. כי אני לא יכול להיות פה ולהגיד לך סתם דברים מקסים וזה... למיקרופון, ג'וש, למיקרופון. אבל ביצוע היום היה יותר טוב. תודה. אוקיי? אוקיי. שמע. בואי תסכמי לנו את זה. הביצוע היה באמת יותר טוב מהפעם הקודמת, יותר משוחרר. אני בחרתי לג'וש את השיר הזה כי רציתי שהוא יתחבר ככה לבית, לשורשים שלו, לאמת שלו. וזה היה מעולה, באמת, כל הכבוד לך, תמשיך ככה. אני כן רואה התקדמות.
אני חייב גם להגיד משהו. אני, כשהגעתי לכאן, היה לי באמת, באמת, באמת מלא מלא מניירות, ואני העמסתי כל הזמן, ואחד הדברים שבאמת הבנתי כאן, זה שבאמת אני צריך לנקות, וכמה שפחות זה יותר טוב. ושרית באמת עבדה איתי על זה, ואני חושב שהביצוע הזה, אני ניקיתי ממני הרבה, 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 ואני באמת רוצה להמשיך לעשות את הדרך הזאת, ולהראות שאני כן יכול לעשות דברים אחרים. אז תודה רבה בינתיים בשלב הזה לג'וש פרץ. תודה לכם. ז'ין, ז'ין, כפרה עליו. נכון. שלום לכם, גולשי דה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו כאן וירשמו לערוץ שלנו.